שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שקד אנגלית. אז איזה כיף שאתם כאן איתי היום. לפני שאנחנו נתחיל את השיעור, חשוב לי לעשות לכם איזשהו סדר קטן. אז אני עכשיו רוצה רגע לפנות לחברי המועדון שלי ביוטיוב. אז מי שבעצם חבר במועדון היוטיוב, יש לכם גישה לפוסטים בלעדיים בלשונית הפוסטים בערוץ. שם אני מעלה את דפי התרגול, טיפים, אוצר מילים, דפי תרגול שלא מתפרסמים בערוץ הרגיל. איך אתם בעצם מגיעים לשם? אתם נכנסים לעמוד הבית של הערוץ, ואז אתם לוחצים על הלשונית פוסטים, ושם אתם רואים בעצם את כל הפוסטים שאני מעלה. אתם בעצם רואים גם את הפוסטים לכל המנויים של הערוץ, וגם את הפוסטים רק של חברי המועדון, רק שלכם. אז יש לי פה בעצם תמונה לדוגמה שתוכלו לראות את זה. זה בעצם הערוץ שלי, זה עמוד הבית. יש לכם לשוניות, דף הבית, סרטונים, שורטס, קורסים, פלייליסטים, ויש לכם את הלשונית פוסטים. סימנתי לכם את זה בצבע ירוק, ושם בעצם אתם נכנסים, ואתם רואים בעצם את כל הטיפים ואת האוצר מילים, דפי תרגול, בעצם כל מה שאני מעלה עבורכם. אז גם לסרטון הזה שעכשיו אני עושה, יהיה לכם דפי תרגול רק לכם. כמובן שיש גם דפי תרגול למנויים לכולם, אבל לכם יש בנוסף עוד חלק משלכם. דבר נוסף, כדי להצטרף למנוי היוטיוב סטארטר קלאב ב$2.90 לחודש, יש ללחוץ על ההצטרפות. זה סמל בצורת כוכב. אז גם כאן הראיתי לכם בדף הבית, יש לכם מעל הלשוניות את הכפתור להצטרפות. סימנתי לכם את זה גם בירוק וגם עם לחצן שלוחץ על הצטרפות. עוד דבר אחרון חביב לפני שאנחנו מתחילים. אז פתחתי ערוץ וואטסאפ חדש, גם הסברתי את זה בסרטונים הקודמים. אני מזמינה אתכם להצטרף לערוץ היוטיוב שקד אנגלית, שם תקבלו עדכונים שוטפים, טיפים ותוכן חדש ישר אליכם. זה יהיה בקישור כאן מתחת לסרטון. אז בואו נתחיל. אז הסרטון של היום מדבר על אנגלית למתחילים, אנגלית בחיי היום יום. איך אנחנו בעצם אומרים אנגלית בחיי היום יום? כלומר שגרות יום, אומרים daily routine. daily routine. אז אני שומעת בעצם הרבה אנשים שהם לומדים אנגלית כל כך הרבה שנים, אבל עדיין מאוד מאתגר עבורם לספר על היום שלהם. לכן בסרטון הזה אתם תקבלו את השיחה עם המשפטים הכי שימושיים לשגרת היום יום, ותוכלו להתחיל להשתמש בהם כבר היום. אז אני מזמינה אתכם לצפות עד סוף הסרטון כדי לא לפספס אף משפט. מי שקל לו יותר להקשיב יכול לחזור על הסרטון כמה וכמה פעמים. מי שיותר קל לו בכתיבה יכול לבחור כל פעם קבוצה של משפטים. ואם יש מישהו שיותר קל לו בעצם לראות את המשפטים, אוקיי? אז בעצם גם לחזור על הסרטון ולזכור את הסדר של המילים. אז זה ככה בתור התחלה. אז יש לנו בעצם את סרה, שזאת שרה. אז סרה אומרת, Good morning, Mike. How are you today? Good morning, Mike. How are you today? בוקר טוב, מייק.
מה שלומך היום? ויש לנו את מייק. מייק עונה לסרה, Good morning. I am good. Thank you. And you? Good morning. I'm good. Thank you. And you? בוקר טוב, אני בסדר, תודה. ואת? I am fine, thanks. What time did you wake up this morning? I'm fine, thanks. What time did you wake up this morning? אני בסדר, תודה. באיזו שעה קמת הבוקר? I woke up at 6:30. What about you? I woke up at 6:30. What about you? אז 30 זה בעצם אומר 30, אוקיי? כלומר, 6 ו-30. אז 6 ו-30 כוונה ל-6.5. אז אפשר להגיד 6.5 בצורה כזאת, אוקיי? 6 ו-30. ואת? I always wake up at 7. I like to take my time in the morning. I always wake up at 7. I like to take my time in the morning. אני תמיד מתעוררת ב7. אני אוהבת לקחת את הזמן שלי בבוקר. Do you eat breakfast before work? Do you eat breakfast before work? את אוכלת ארוחת בוקר לפני העבודה? Yes, I always eat breakfast. I usually have eggs and coffee. Yes, I always eat breakfast. I usually have eggs and coffee. כן, אני תמיד אוכלת ארוחת בוקר. בדרך כלל ביצים וקפה. בעברית זה קצת מוזר לבוא ולהגיד אני אוכלת ביצים וקפה, אבל הכוונה היא למשל חביתה, ביצה קשה, בעצם כל מה שאנחנו אוכלים בבוקר. אז הם בדרך כלל אומרים I have eggs. That sounds good. I only drink coffee in the morning. That sounds good. I only drink coffee in the morning. נשמע טוב. אני רק שותה קפה בבוקר. How do you come to work? By car or by bus? How do you come to work? By car or by bus? איך אתה מגיע לעבודה? ברכב או באוטובוס? I come by car. It takes about 20 minutes. I come by car. It takes about 20 minutes. אני מגיע ברכב. לוקח בערך 20 דקות. I take the bus. It's a little slow,
but I read on the way. I take the bus. It's a little slow, but I read on the way. אני נוסעת באוטובוס. זה קצת יותר לאט, כלומר הנסיעה היא קצת יותר איטית, אבל אני קוראת בדרך. That's a great idea. What do you read? That's a great idea. What do you read? זה רעיון מצוין. מה את קוראת? I read the news on my phone. What do you do first when you arrive? I read the news on my phone. What do you do first when you arrive? אני קוראת חדשות בטלפון. מה אתה עושה כשאתה מגיע ראשון? אוקיי, אז פה בעצם היא שואלת מה הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה בעצם מגיע לעבודה. אז הוא אומר, First, I check my emails. Then, I make a to-do list. First, I check my emails. Then, I make a to-do list. אז קודם כל אני בודק מיילים. אחר כך אני עושה רשימת משימות. אז בהתחלה הוא בודק את המיילים שהוא קיבל בעבודה, ואז הוא מכין לו רשימת משימות. Me too. I write my tasks every morning. It helps me a lot. Me too. I write my tasks every morning. It helps me a lot. גם אני כותבת את המשימות שלי כל בוקר. זה עוזר לי מאוד. Do you have a lot of meetings today? Do you have a lot of meetings today? יש לך הרבה פגישות היום? Yes, I have 3 meetings. I am a little tired already. Yes, I have 3 meetings. I'm a little tired already. אז גם אם זה הרבה או לא הרבה פגישות, אוקיי? זה סתם בשביל הדוגמה. אז היא בעצם אומרת, כן, יש לי 3 פגישות, אני כבר קצת עייפה. I'm a little tired already. כלומר, כבר קצת עייפה. I understand. Meetings can be very long. I understand. Meetings can be very long. אני מבין. פגישות יכולות להיות ארוכות מאוד. Yes. Do you take a break in the morning? Yes. Do you take a break in the morning? כן. אתה עושה הפסקה בבוקר? Yes. I take a 10-minute break at 10 o'clock. I drink another coffee.
Yes, I take a 10-minute break at 10 o'clock. And I drink another coffee. אז כן, אני עושה הפסקה של 10 דקות בשעה 10, ואני שותה עוד קפה. I take a break too. I like to walk outside for a few minutes. I take a break too. I like to walk outside for a few minutes. גם אני עושה הפסקה. אני אוהבת לצאת לטייל בחוץ כמה דקות. What do you eat for lunch? What do you eat for lunch? מה אתה אוכל לצהריים? I usually bring food from home. Today I have pasta. I usually bring food from home. Today I have pasta. בדרך כלל אני מביא אוכל מהבית. היום הבאתי פסטה. That sounds delicious. I buy my lunch near the office. There is a small place on the corner. That sounds delicious. I buy my lunch near the office. There is a small place on the corner. נשמע טעים, delicious. אני קונה את ארוחת צהריים שלי ליד המשרד. יש מקום קטן בפינה. Is the food good there? Is the food good there? האם האוכל שם טוב? Yes, very good. You should try it sometime. Yes, very good. You should try it sometime. שימו לב, המילה, אני אומרת אותה should ולא should. אותו הדבר עם המילה walk. אני לא אומרת walk, אני לא מבטאת את ה-L, אני אומרת walk. אז you should try it sometime. כן, טוב מאוד, מאוד טוב. כדאי לך לנסות אותו פעם. Maybe we can go together one day. Maybe we can go together one day. אולי יום אחד נלך לשם יחד. Yes, why not? What time do you finish work? Yes, why not? What time do you finish work? כן, למה לא? באיזה שעה אתה מסיים לעבוד? What time do you finish work? I finish at 5 o'clock. Sometimes at 5:30. What about you? I finish at 5 o'clock. Sometimes at 5:30. What about you? אני מסיים ב-5. לפעמים ב-5:30. מה איתך ואת? I finish at 4.
What do you do after work? I finish at 4. What do you do after work? אני מסיימת ב-4. מה אתה עושה אחרי העבודה? I go to the gym 3 times a week. It gives me energy. I go to the gym 3 times a week. It gives me energy. אני הולך לחדר הכושר 3 פעמים בשבוע. זה נותן לי אנרגיה. אם אתם רוצים להגיד למשל פעמיים בשבוע, I go to the gym twice a week. או פעם אחת, once a week. אז יש לנו once, פעם אחת בשבוע. יש לנו twice a week, פעמיים בשבוע. ומ-3 זה כבר לפי זמן. כלומר, 3 times a week, 3 פעמים בשבוע. או 4 times a week, 4 פעמים בשבוע. 5 times a week, 5 פעמים בשבוע. שזה כבר ממש קשה, אבל בשביל שתבינו. אז once, twice, 3 times, 4 times, וכן הלאה. Wow, that's impressive. I only go for a walk in the evening. Wow, that's impressive. I only go for a walk in the evening. Wow, זה מרשים, impressive. אני רק יוצאת להליכה בערב. I only go for a walk. I go for a walk. אני עושה הליכה. I go for a walk. That's also great. Walking is very good for you. That's also great. Walking is very good for you. זה גם מצוין. אז good for you זה אומר בעצם טוב בשבילך או בשבילך, אבל כשאנחנו משלבים את זה כמשפט שלם, ובמיוחד שמדברים איתנו על בריאות, אז הכוונה היא להליכה היא מאוד בריאה לגוף, אוקיי? is very good for you, זה מאוד בריא לגוף שלך או שלך. Do you cook dinner at home? Do you cook dinner at home? אתה מבשל ארוחת ערב בבית? Yes, I like to cook. I usually make something simple like rice, fish, and vegetables. Yes, I like to cook. I usually make something simple like rice, fish, and vegetables. כן, אני אוהב לבשל. בדרך כלל אני עושה משהו פשוט, כמו אורז, דגים וירקות. Nice. I sometimes order food. I'm too tired to cook after work. Nice. I sometimes order food. I'm too tired to cook after work. יפה. אני לפעמים מזמינה אוכל. אני יותר מדי עייפה לבשל אחרי העבודה. I understand that. What do you do before bed? I understand that. What do you do before bed? אני מבין את זה. מה את עושה לפני השינה? I watch a show on TV or read a book. It helps me relax. I watch
אפשר להגיד גם I watch a TV show. or read a book. It helps me relax. אני צופה בסדרה בטלוויזיה או קוראת ספר. זה עוזר לי להירגע. I listen to music before I sleep. It's very relaxing. I listen to music before I sleep. It's very relaxing. אני מאזין למוזיקה לפני שאני ישן. זה מרגיע מאוד. What time do you go to sleep? What time do you go to sleep? באיזו שעה אתה הולך לישון? I go to sleep at 10:30. I need 8 hours of sleep. I go to sleep at 10:30. I need 8 hours of sleep. אני הולך לישון ב-10:30. אני צריך 8 שעות שינה. I go to sleep at midnight. I always stay up a little too late. I go to sleep at midnight. I always stay up a little too late. אני הולכת לישון בחצות. אני תמיד נשארת ערה קצת יותר מאוחר. קצת יותר מדי מאוחר. Cool. Anyway, I should get going. It was nice talking to you. Cool. Anyway, I should get going. It was nice talking to you. מגניב. בכל מקרה, אני כבר צריך לזוז. היה נחמד לדבר איתך. It was great talking to you too. Have a good day. It was great talking to you too. Have a good day. גם לי היה נחמד מאוד לדבר איתך. שיהיה לך יום טוב. Thanks. You too. Catch you later. Thanks. You too. Catch you later. תודה. גם לך. נשתמע מאוחר יותר. אז catch you later זה כזה מין ביטוי כזה בארצות הברית. כאילו כזה נדבר אחר כך, נתראה אחר כך, נשתמע. אז בעצם ביטוי מאוד מאוד נפוץ. אז thanks you too. Catch you later. אז הגענו לסוף של הסרטון, מקווה שנהניתם מאוד ושלמדתם ממנו. כל מה שאמרתי בתחילת הסרטון, הכישורים יופיעו לכם מתחת לסרטון. ולסיום, אם אהבתם את הסרטון, אתם רוצים חלק 2, תכתבו לי כאן בתגובות. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון מתחת לסרטון, שתוכלו כל פעם לקבל עדכון על סרטון חדש. אז תודה שצפיתם. ושוב, אל תשכחו גם להיכנס לערוץ היוטיוב שלי ולקבל עדכונים ישירים על כל סרטון שאני מעלה. נתראה בסרטון הבא.